בת 25. בשלוש שנים האחרונות אני מתנהלת בכיסא גלגלים בעקבות מחלה. אם משהו בגובה גבוה ואני לא רוצה להגיע אליו, זה פשוט בלתי אפשרי. אם את יכולה לבוא לעזור לי? המטרה שלי בפרויקט הזה זה אם אני פותחת את הארון בגדים ובא לי איזה בגד שנמצא ממש גבוה, שאני אוכל לדרוש אותו ולא אצטרך לבחור משהו אחר. לא טוב. לא טוב. תודה רבה.